כוחה המרפא של האומנות, תאריך הפתיחה ב-28 למאי 2024, התערוכה תושק בבית ציוני אמריקה, דניאל פריש אחד, המפיקה והעוצרת מורן יעקובי. התערוכה כוחה המרפא של האומנות מוצגת בימים אלו בגלריה לאומנות הישראלית הממוקמת בבית ציוני אמריקה, ומזמינה אליה חובבי אומנות ועובד תרבות להגיע ולהתרשם מיצירות אומנות המציקות תקווה וריפוי. התערוכה מדברת על האופן בו נוגעת האומנות בנפש האומן, על כוחה לעטוף אותו בתמימות ולקבל אותו ללא תנאי ושיפוט. במקביל נוגעת האומנות גם בנפש הצופה בה. היא פותחת צוהר לעולם של דמיון ומזמינה את הצופה למסע מרתק. ברגים אלו נוצרת ממש נקודות מפגש בין נפש האומן לנפש הצופה. מאז השבעה באוקטובר ישראל עוברת תקופה לא פשוטה. משברים פוליטיים, ביטחוניים, חברתיים, מטלטלים את כולנו. הם מעוררים כאב, פחד וחוסר ודאות. אז דווקא בימים אלו כוחה של האומנות מתגלה. ויש לאומנות כוח מיוחד לרפא את הנפש, לעזור לנו לעודד, למתעודד עם קשיים ולמצוא בה נחמה ותקווה. אז ראו, הוזמנתם ב-28 למאי, בית ציוני אמריקה, דניאל פריש 1.